אהלן, אין רגע דל, באמת, פשוט אין רגע דל מה שקורה פה עם הטרנזיטים, חבל על זמן, אז בואו נראה מה קורה. אז עכשיו, היום העשירי לנובמבר 2021, אנחנו בתחילתו של רבע המוטציה, כמו שאנחנו יודעים, ומי שלא יודע אז ראה בפרקים הקודמים, ומה שקורה עכשיו, אנחנו ככה בסביבות שעה, מה עכשיו? עוד מעט שבע? כן, 6:30 בערב. אנחנו לקראת התחלפות השמש, אנחנו תכף נדבר גם על זה, אבל מה שקרה לנו היום, שיופיטר נכנס לשער 49, שער המהפכה, שער העקרונות הרגשיים, במקלט השמש, שער שבטי, והוא מתחבר עם סאטורן שנמצא בשער 19, השער של האפרוץ', של הגישה, תכף אני אסביר לכם את שני השערים האלה, והם יוצרים ביחד את ערוץ הסינתזה, עיצוב של רגישות. וכמובן, מה שמדהים בטרנזיטים, ובכלל במפות, אתם יודעים, תמיד אני אומרת, יש את האמרה הזאת שאני לא מפסיקה להגיד אותה, שהיא כל כך חשובה, שאי אפשר להוציא דבר מהקשרו, גם במפה של בן אדם וגם במפה של טרנזיטים, אז זה לא רק הערוץ הזה, משהו פה קורה עם כל ההתרחשות, וכשיש ערוץ שהוא מוגדר במפה של הטרנזיטים, לא רק הפעלות של שערים אלא ערוץ, זה נקרא דפוס התניה קולקטיבי, ויש לנו כרגע, כמו שאתם רואים במפה פה, שלושה ערוצים כאלה, וזה כל הזמן, הטירוף רק הולך ומחמיר, ולא סתם אנחנו מרגישים את מה שאנחנו מרגישים, תקופה לא פשוטה בעליל. אז בואו נסתכל רגע מה קורה לנו וכמה זמן תהיה פה הסינתזה ומהי המשמעות שלה. אז קודם כל בואו רגע נסתכל על הרקע שלנו. כרגע ברגע זה עדיין בשעות הקרובות השמש והאדמה נמצאים בשערים היצירתי והידיעה הגבוהה שזה 1 ו-2 במרכז הג'י והם מאוד אינדיבידואלים, שערים אינדיבידואליים ובכלל יש לנו המון המון הפעלות אינדיבידואליות שגורמות לנו להרבה מאוד מלנכוליה, להרבה מאוד התכנסות או פעולה מתוך אותה מלנכוליה, כן יש לנו גם, זאת אומרת אנחנו מסתכלים על הטרנזיט הרבה פעמים מפעיל אצלנו את הלא עצמי, במיוחד אצל אותם אנשים שאין להם את הדברים האלה בדיזיין שלהם, אז צריך מאוד מאוד להיות מכונסים באסטרטגיה ובסמכות הפנימית, ועל האסטרטגיה והסמכות אני אגיד משהו בסוף הסרטון. אז ככה, אז יש לנו את התדר האינדיבידואלי החזק הזה מהשמש אדמה. בנוסף יש לנו כרגיל, אנחנו יודעים, זה עד אמצע ינואר, כן? עד ה-18 בינואר ליתר דיוק, שזה עוד חודשיים, רגע עכשיו אמצע נובמבר, עד אמצע דצמבר, כן חודשיים ומשהו, עוד חודשיים ומשהו, כמעט חודשיים וחצי, יש לנו את הקריזמה בצמתי הירח, מה שאנחנו רואים פה את הערוץ שמחבר את הסקרה לגרון, הערוץ הזה של המניפסטינג ג'נרייטור, שזה ערוץ של סלף אמפאורמנט, והוא מאוד מאוד עוצמתי, והוא עלול ודוחף אותנו לעשות דברים, וצריך מאוד מאוד לשים לב, לא לפעול אם זה לא בא אלינו לפי האסטרטגיה והסמכות שלנו, התדר הזה הוא נורא חזק, זה גם תדר כוחני, זה גם תדר מקסים של self-empowerment, אבל עוד פעם, אם זה לא שלנו בדיזיין, אז לפעמים כמובן זה לטובתנו, אבל אם זה בא לפי האסטרטגיה והסמכות, אז יש את התדר הזה, הבמה של החיים היא מאוד מאוד פעלתנית, היא גם, שוב, היא גם תורמת, יש אנשים שנתרמים מהפרץ האנרגיה הזה, שוב, אסטרטגיה וסמכות, אבל כן זה נמצא ברקע, אי אפשר להתעלם מזה. יש לנו גם את המיינד המאוד מאוד אינדיבידואלי הזה, שהוא ממש לא פשוט, ממש ממש לא פשוט, כי קודם כל הוא מכניס אנשים ממש למלנכוליה מנטלית, ולא רק מלנכוליה כימית בגוף שעושה לנו מוזה יצירתית, אלא ממש מלנכוליה שיכולה להביא גם לכל מיני חרדות ולכל מיני מחשבות מאוד מאוד מוזרות, כי הערוץ הזה בפני עצמו הוא ערוץ מאוד מיוחד, זאת אומרת אנשים שיש להם את זה בדיזיין, יש להם חשיבה מאוד מאוד מיוחדת, חשיבה אקוסטית, הם ממש שומעים דברים,
פלוטו יושב בשער 61, שזה הלחץ לדעת את הלא ידוע, כן, בראש, יש לנו בראש לחצים מנטליים, אז זה הלחץ לדעת את הלא ידוע, והוא מתחבר עם אורנוס בשער 24, שהוא שער לא פשוט בכלל, הלא עצמי שלו כרוך בהתמכרויות ובחרדות מנטליים, וזה מאוד מאוד לא פשוט. עוד פעם, כמובן שיש לו גם צדדים נפלאים, אבל כשמשהו יושב בטרנזיטים, הוא בדרך כלל לוחץ לנו על הלא עצמי, ושוב, זה לא חייב להיות ככה, אבל זה בדרך כלל ככה, אז בואו נסתכל על זה, מה גם שהטרנזיטים תמיד מראים לנו גם את הלך הרוח הכללי. זאת אומרת, אנחנו יכולים להיות מאוד מאוד ערים למה שקורה אצלנו, אבל אנחנו נראה את ההשפעה של התדר הזה על הלא עצמי של האחרים. אז המון המון מלנכוליה מנטלית, המון. עכשיו, בכלל זה ערוץ שרם מדבר עליו, הערוץ עם הכי הרבה פוטנציאל לטירוף, מה שעוד חשוב שאני רוצה לציין, תראו, הערוץ הזה, פלוטו יעזוב את שער 61, בערך עוד חודשיים, זאת אומרת, בערך בזמן של הקריזמה, כן, הקריזמה תסתיים ב-18 לעשירי, ופלוטו יעזוב את 61 וייכנס ל-60, שזה סיפור בפני עצמו, אבל לא ניגע בו כרגע, ב-14 לראשון, זאת אומרת שיש לנו בערך חודשיים פלוס, בוא נגיד חודשיים, של גם הקריזמה וגם ערוץ המודעות הזה בראש. תתכוננו, פשוט תתכוננו לא להאמין לסיפורים שאתם שומעים בתוך הראש, שאתם חושבים בתוך הראש, כן, זו חשיבה אקוסטית מאוד מאוד אינטנסיב, וזה לא פשוט, ואתם תראו את ההשפעה של זה על אחרים, ממש ממש לא פשוט, אני נזהרת לא להשתמש במילה מסוכן, אבל פשוט תפקחו עיניים, ותדאגו אחד לשני, תעודדו אחד את השני, תזכירו אחד לשני לא להאמין לסיפורים האלה שרצים בראש, כי ממש לא פשוט. אורנוס יושב בשער 24, שהוא יישאר שם עד השבעה באפריל 22, וזה שער, וזה מופיע בגלל שהוא כל כך הרבה זמן, הוא מופיע קודם כל אצל כל הילדים שנולדים, וגם בכלל כל מה שקורה פה מופיע אצל כל הילדים שנולדים, אבל אורנוס גם יופיע לנו בכל מיני מפות של ימי הולדת, זאת אומרת כל מי שנולד עד השבעה באפריל, יהיה לו את זה במפה של היום הולדת של השנה אחרי זה, זאת אומרת, לכולנו יש איזשהו אישיו לפתור עם התמכרויות, 24 זה שער שקשור להתמכרויות, הצל שלו, כן, ואני ממש מרגישה את זה חזק מאוד, זה קטע חזק, קטע מאוד חזק, המקום הזה שלה להתמודד עם התמכרויות, להתבונן בהם, אז אני מזכירה את זה, כי כל מי שמרגיש שהדברים עולים לו אל פני השטח, זה לא סתם, ויש לנו פה הזדמנות להתעלות על עצמנו, ולטפל בדברים האלה, לטהר אותם, לנקות את הדפוסים האלה של ההתמכרויות. אז זה נושא. עכשיו, מה שרציתי להגיד שבגללו עשיתי את כל ההקדמה הזאת, זה באמת את ערוץ הסינתזה, שיש לנו אותו כשבועיים, כן, עד ה-23 בנובמבר, שברגע הזה פלוטו יעזוב. סאטורן עוד יישאר הרבה זמן ב-19, אבל פלוטו יעזוב את ה-49, ובכלל, הצמד הזה של פלוטו וסאטורן, זה לא כוכבים ג'וסים מגניבים, זה כוכבים עם תדר לא פשוט, והערוץ הזה, דיברנו על כל כך הרבה אינדיבידואליזם במפה, שנמשכת כל כך הרבה זמן עם כל המלנכוליה, ופתאום נכנס לנו התדר השבטי הזה, ועוד ערוץ שמדבר על כל הזמן להיות במצב של להתבונן על הצרכים שלך מול הצרכים של האחר, וזה מדובר פה על שבט, כן? הערוץ הזה מדבר על הצרכים הבסיסיים השבטיים, שזה קהילה, זוגיות, הורות, אוכל, סקס, בית, כן? כל הדברים המאוד מאוד בסיסיים האלה, עם הטאץ', יש פה, זה חלק מה-stream of touch, זאת אומרת, זה כל כך אחר מהאינדיבידואליזם הזה, וה-self-empowerment, פה
זה ממש המסע ומתן הזה, הדביק הרגשי שנע עם הגב, זה שני מנועים מחוברים, כן? יש לנו פה את המנוע השורש, הדחף הזה, 19 מושיט את היד שלו, כן? מחפש שמישהו ייתן לו את מה שהוא צריך, ו-49 מהצד השני מחליט אם לתת או לא, והערבוב הזה ביחד הוא יכול להיות מאוד מאוד מקסים, נותן, מחבק ואוהב, ויכול להיות גם מאוד אלים ומגרש, שער 49 זה שער הגירושים והסילוק, הוא נקרא גם הבוטשר, יש בערוץ הזה הרבה אלימות, כי בגלל שזה stream of touch, זה קשור ל-stream of touch, אז יש פה הרבה מגע של חיבה ואהבה, אבל יש פה גם הרבה מגע שיכול להיות מגע אלים, המון טריטוריאליות יש פה, והדבר הזה יחד עם הקריזמה שרוצה להוציא לפועל כל דבר, ויחד עם המחשבות המוטרפות שיכולות להיות, זה מתכון לטירוף, זה מתכון למעשים מטורפים בלא עצמי, במיוחד שאם זה לא שייך לבן אדם ופתאום יש את האנרגיה הזאת, full power, אז פשוט בואו נסתכל, בואו נהיה locked in our strategy and authority, כן, נעולים באסטרטגיה שלנו, ונתבונן על מה שקורה ככה לומדים human design, כן, אז יש לנו את התענוג הזה שבועיים וקצת, ואז מה שאנחנו רואים, next, מה שקורה מחר, 11-11, אחלה תאריך, מחר, שמש נכנסת לשער 43, שער התובנה, שער פריצת הדרך באג'נה, שהוא בא ביחד, כן, הוא צמד, הוא בא ביחד כמו שהקריזמה באים ביחד תמיד הזוג הזה ויוצרים ערוץ, אז גם 43-23, הפריצת הדרך וההטמעה, שניהם ביחד יוצרים את ערוץ ההבנייה, אתם רואים בין האג'נה לגרון, Genius to Freak, והג'יניוס טו פריק הזה הוא המשך של ערוץ המודעות למעלה שגר פה עכשיו, וזה ביחד, הם ביחד מרכיבים את זרם הידיעה, שזה הזרם המנטלי של מעגל הידיעה, המעגל האינדיבידואלי. וזאת חשיבה סופר פריקית, זאת אומרת, הג'יניוס טו פריק, ערוץ ההבנייה, ממש קוראים לו ככה, מגאון לפריק, הסיבה היא כיוון ש... אם אנשים האלה לא יודעים להסביר את עצמם, את החשיבה הפריקית שלהם, לא יודעים לבטא את עצמם, אז ממש אנשים לא יודעים איך לאכול אותם, ממש קוראים להם פריקים, ומצד שני, כשהטיימינג טוב של ההסבר שלהם, כן, זה ה-cross of explanation, כשההסבר שלהם הולם, אז השבט והקולקטיב יכולים להבין על מה הם מדברים, ואומרים להם, וואלה, אתם גאונים. עכשיו, זה נורא יפה, זאת אומרת, זה יפה ומאתגר בו זמנית, שיש לנו את כל הזרם הזה במשך 6 ימים, אני פשוט, באמת, אני אומרת, בואו נסתכל מה זה יעשה לנו, אבל גם בואו ננשום עמוק ונבין שזה, וואו, אני בטוחה שאנחנו נראה את ההשפעה של זה בכל מקום אפשרי. כשיש לנו את כל הזרם הזה, כן, אז... גם המחשבות נורא נורא פריקיות, וזה מחשבות אקוסטיות, ה-24 הוא מאבד את הלחץ לדעת את הלא ידוע שם של ה-61, ואז שער התובנה, פריצת הדרך, כן, השמש שלנו עכשיו, ו-43, מתחילה לתרגם את החשיבה הפריקית הזאת למילים, שאז הכל בגרון, ה-23 הכל שאומר אני יודע, ואנשים שתמיד אומרים אני יודע או אני לא יודע, זה זרם הידיעה, כן, מתוך מעגל הידיעה, אז כשהם כבר מבטאים את הידיעה הזאת, שדווקא היא דרך אגב לא קשורה לכלום, זה רק מכניקה של ידיעה, זה לא שהם באמת יודעים משהו שהוא איזה אמת, אבל זאת הידיעה שלהם, של החשיבה שלהם, וכשהם מבטאים את הידיעה הזאת בצורה נכונה, אז באמת זה נקרא the channel of structuring, כן? זה עיצוב של יעילות ואינדיבידואליות וכמו כל האיכויות האינדיבידואליות, חשיבה שמקדימה את זמנה, מייעלת, אמרתי, מבריקה, יכולה להיות ממש ממש מבריקה, יכולה להיות פריקית, וכל הזרם הזה יכול לעורר דברים מעניינים,
מה גם שהוא מחובר לנו לקריזמה, זאת אומרת, יש לנו פה באמת דיזיין מטורף, כי תחשבו גם על הילדים שיוולדו עכשיו בשבוע הזה, כמובן יהיו להם עוד הרבה דברים של האדום במפה, אבל תראו מה קורה עם השחור, זאת אומרת, האינדיבידואליזם הסופר חזק הזה, יחד עם השבטיות הזאת הרגשית, זאת אומרת, וואו, מאוד מאוד מעניין, כי אפשר לפרש בצורה פריקית רצינית ביותר את הגל הרגשי הטריטוריאלי הזה, ואחר כך להוציא לפועל כל מיני החלטות לא עצמי, וואו, כאילו מאוד מאוד, מאוד מאוד אינטנסיב, צריך לנשום עמוק. זהו, אז בואו ניקח את כל הדברים האלה פנימה, פשוט נדע שזה שם, נדע שזה שם, נזכיר אחד לשני, חבר'ה, אנחנו לא צריכים לקחת עצמנו ברצינות, והפעם זה לא רק סתם לא לקחת עצמנו ברצינות, אלא גם לשים לעצמנו ברקס, ובאמת להמתין לבהירות כל הרגשיים, כן? אנחנו 50% רגשיים, אבל גם הספלינים וגם הסקרלים, הרבה פעמים מעורבבת להם, תהליך קבלת החלטות שלהם מעורבב בהשפעות מבחוץ, ועם כאלה השפעות עוצמתיות שגם מגבירות את עצמם, כי זה כמותי, כן? תחשבו, כולם סביבנו בטירוף של הדבר הזה, אז אנחנו באמת, אנחנו צריכים להיות איך קוראים לזה? מבוגר אחראי ולהיזהר. אז כן, אז זה מה שקורה כרגע. הולך להיות לנו מעניין השבוע הבא. ואני רציתי גם להזכיר לכם שיש לי קבוצה פשוט, אין, אני מאוהבת בה, יש לי שתי קבוצות מדהימות, גם גלגל הקסם, גם הצוללת, אבל הצוללת, אני מאוהבת בה כי היא מאפשרת לאנשים שהם לא המון זמן ב-Human Design גם להשתלב, אבל מה שאני רוצה לשתף אתכם, שמכיוון שיש צורך, והצורך מגיע, יש את הקריאה, הקולינג מגיע, אז יהיה לנו ממש בקרוב 3 מפגשים מיוחדים על אסטרטגיה וסמכות, וכל האנשים שכל הזמן שומעים אותי אומרת את זה, ושומעים את זה בכל מיני מקומות, ורוצים להבין, ולא כל כך מצליחים, אבל מה זה בעצם האסטרטגיה הזאת? אני רוצה להבין את האסטרטגיה שלי, אני רוצה להבין. אז הנה, יהיה לנו 3 מפגשים רק על אסטרטגיה וסמכות. בקרוב אני אפרסם את כל הפרטים, ופשוט תבואו גם אם אתם הרבה זמן בניסוי, כי תמיד יש הפתעות, אבל בעיקר תביאו את החברים החדשים שלכם שהם טועים, כן? הם מתבלבלים מכל הידע והכל נורא מושך אותם, אבל תכלס הם לא יודעים מה הם צריכים לעשות כשהם רוצים לקבל החלטה, אז זה נורא נורא חשוב, זה הכי חשוב, אז תזמינו אותם, הפרסום יהיה בקרוב בכל הערוצים שלי, זהו, ובינתיים שפשוט יהיה לנו שבוע, מה אני אגיד לכם? מרתק? כן, הוא יהיה מרתק. אז להתראות, ביי ביי.